בוקר טוב, חברות יקרות והחבר ברק. כן, בן ברק, רם. קודם כל, באתי עם מסכה לבנה. וואו! זה טורקיס, טורקיס. קודם כל, מסכה לבנה. בכל זאת. לאות כבוד והכרה. אני רוצה להגיד בוקר טוב ותודה רבה לכן, חברות, נשים עושות שלום יקרות, באמת, בוקר טוב ותודה רבה לכן, שאתן מביאות אותנו הלום היום. תקשיבו, אתן כל כך חשובות בציבוריות הישראלית. המעשה שלכן, שאתן מתעקשות להגיד עושות שלום, הוא רדיקלי במציאות הישראלית היום. ההתעקשות שלכם, יהודיות, ערביות, ימניות, מתנחלות, מכל חלקי הארץ, מכל חלקי החברה הישראלית, מתעקשות להגיד עושות שלום. אני מודה לכם מקרב לב על הדבר הזה. כל הכבוד ותודה רבה. אנחנו, נשים, קיבלנו לפני 20 שנה את החותמת הרשמית ממועצת הביטחון של האום שנשים ונערות וילדות וילדים הן אלה שמשלמות מחיר יותר גדול על מלחמה. ועם זאת, אנחנו לא נמצאות בכלל בפורומים שמקבלים את ההחלטה ללכת למלחמה. ובמדינת ישראל היום אנחנו גם לא מקבלות את שוויון ההזדמנויות בתוך צה"ל בשביל להיות בפורומים שמקבלים את ההחלטה לצאת למלחמה. אבל כמו שאמרתם בצדק, מסתבר שוב ושוב שבעצם אפילו לא באמת מתקבלת בצורה מושכלת החלטה ללכת למלחמה, אלא שוב ושוב מדינת ישראל איכשהו מתגלגלת לתוך מלחמה או מבצע או אירוע לוחמתי, או נקרא לזה איך שנקרא לזה, אבל השורה התחתונה של זה היא כאב וסבל ושכול ומוות וטראומה שצובעת את החיים, את החברה, את המדינה, את הכלכלה שלנו, וממש מעצבת לנו את המדינה. הגיע הזמן להפסיק את הגלגול הגרוע וההרסני הזה. פשוט להפסיק אותו. ולכן אנחנו נגיש היום את הצעת החוק שאומרת חלופות מדיניות תחילה. לכל המפקפקים והמצקצקים, חלופות מדיניות זה לא פחות ביטחון, זה יותר ביטחון. מלחמה היא לא ערובה לביטחון, מלחמה היא עדות לחוסר ביטחון. מלחמה מביאה חוסר ביטחון, מביאה, כמו שאמרתי ואני אגיד שוב, פציעות בגוף, בנפש, אובדן, כאב, איסורים ותופת. מספיק היה לכל מי שלא היו שם, או אין להם קרובות וקרובים שהיו שם, מספיק היה לצפות בשבועות האחרונים בשעת נעילה, סדרה ישראלית שבאה לנסות להתמודד עם הטראומה המשותפת לכולנו של מלחמת יום כיפור. אבל הרי כל מלחמה וכל מבצע יש לו סדרה שאפשר להפיק, והיא תהיה אפוס של חיים ושל מוות שהם כאן ועכשיו אצל כולנו. קרה לנו משהו לא טוב במדינת ישראל לאורך השנים. אנחנו התחלנו לקבל את המלחמה כגזרת גורל. הפסקנו לחפש את הדרך החוצה ממעגל הדמים. אבל אנחנו אומרות לא עוד. אנחנו מניחות הצעת חוק חלופות מדיניות תחילה. ואני רוצה להגיד לכם, כשבאו ארבע אמהות ואמרו צאו מלבנון, צחקו להן וזלזלו בהן, ואחר כך נלחמו בהן, ואז הם ניצחו. וכשאנחנו התעקשנו לדבר ברבות, להנחיח את עצמנו גם בשפה וגם במציאות וגם בפורמים של קבלת החלטות וגם בזכויות שלנו לשוויון, אז בהתחלה זלזלו ואחר כך צחקו ואחר כך נלחמו, אבל אנחנו ננצח. וגם עכשיו, מי שחושבת וחושב שחלופות מדיניות תחילה זה איזה פנטזיה, לא מבינה שאנחנו הולכות לנצח.
אני ברשותכם מזמין בעצמי את חבר הכנסת רם בן ברק, שחתום על הצעת החוק, ואלוהים יודעת שתרומתו לביטחון ישראל לא מוטלת בספק, ואני בטוחה שהיא עוד רק בתחילתה. חבר הכנסת רם בן ברק, תודה על השותפות. אני רק רציתי להתייחס לסוגיית היעבור לא יעבור החוק, אוקיי? קודם כל, אמר פה רם בן ברק חברי שהלוואי ולא היה צריך את הצעת החוק, אני לא מסכימה. אני מזכירה לכולנו שהחוק מסליל את חיינו בדרכים הרבה יותר עמוקות ממה שאנחנו רגילות ורגילים לתת עליו דין וחשבון. כל זמן שלא היה אסור להטריד מינית, אז אפשר היה להטריד מינית. וכל זמן שלא היה אסור לצרוך זנות, אז כאילו היה מותר לנצל ולדכא נשים באמצעות זנות. ואנחנו כל הזמן משנות את החוק, כי החוק קובע את דרך חיינו. כשעבר חוק המל"ל פשוט נשמט הפרק החשוב הזה מהחוק שמראה, שבעצם מתווה למדינת ישראל איך לנהל את עבודת המטה שלה בעניינים מדיניים ביטחוניים. פשוט, אופס, נשמט בביטחון הלאומי העניין הפעוט הזה של חלופות מדיניות ושל שלום. ולכן צריך את החוק הזה, צריך את הפרק החסר בחוק המטה לביטחון לאומי בשביל להזכיר שהפרק מספר אחת בביטחון לאומי הוא הסכמים מדיניים ושלום. ואנחנו מניחות הצעת חוק, כשאנחנו מניחות הצעת חוק, אנחנו מניחות חזון. גם אם הוא לא יעבור בשבוע הקרוב, או בחודש הקרוב, או בממשלה הזאת, הרעה בתולדות מדינת ישראל, שבאמת לא עושה עבודת מטה, לא רק בתחום החלופות המדיניות, אלא גם לא בתחום החלופות הבריאותיות, וגם לא בתחום החלופות הכלכליות, היא פשוט לא עושה עבודת מטה נקודה. אבל אנחנו שמות חזון לאיך אנחנו כן רוצות שממשלה תתנהל, ולאיך אנחנו כן מתכננות שמדינת ישראל תתנהל. ואנחנו לא רק נעביר את הצעת החוק הזאת, אלא אנחנו גם נפעל לפיה ונשיג את ההישגים שלנו.